עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב שימון. אהלן, ערב טוב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, כאן מלב תל אביב, בין הבימה להיכל התרבות, ערב טוב ארי שביט, אתה יכול להגיד עם המיקרופון. ערב טוב אורי זקי. ערב טוב. רצית להגיד משהו לפני שאני אקריא את הפוסט של עירית לינור? אני חושב שזה קשור גם כן לפוסט של עירית לינור. היום הבוקר אני בעודי אוחז את רחל, אני אקבל טלפון עם מישהו עם מבטא עיראקי כבד כזה. אומר לי, שואל, זה אורי זקי? אני אומר, כן, הוא אומר לי, תשמע, אני צופה בך כל הזמן בערוץ 20, אני לא מסכים עם העמדות שלך, אבל אני מת עליך, אוהב אותך, אז עובדיה, א', אני אוהב אותך חזרה, וב', זה מוכיח שערוץ 20... יש עובדיה שהוא לא עיראקי. נכון, עבדאללה במקור. אבל זה מראה... שניים עובדי השם, כן. א', אפרופו מה שאנחנו הולכים לדבר על עירית, קודם כל יש בני אדם, לפני הפוליטיקה... תמיד נכון. הדברים האלה... אתה יודע מה? יפה. יפה. רגע, אז אני רוצה עוד משהו. כן. אני עוד לא הייתי פה, מאז התקרית המפורסמת. כן. אני כבוד מיוחד לי בו, לבוא לתמוך בחופש הביטוי של ערוץ 20, ואני חושב שכולנו, אני מקווה שכל המחנה שלכם ילמד מהזוועה הזו, מהניסיון להשתיק אתכם, שהוא קורה כל הזמן עכשיו, כמה חופש הביטוי הוא קדוש לכולם. מסכים. שאף אחד פה לא יפריע לשני. גם מטעמים דמוקרטיים, גם מטעמים ישראלים ויהודים, מספיק עם הניסיונות ההשתקה הדדית. חברים, אני הבטחתי לצופים שלנו את הפוסט המצוין של עירית לינור. אני רוצה להסביר לכם למה אני קורא אותו. יש לפעמים ויכוחים, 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 ואז פתאום מישהו מגיע, ובעיניי לפחות, ועוד רבים היום ראיתי ברשתות, שציצו מחדש ושיתפו את הפוסט של עירית לינור המצוינת. אני רוצה להקריא לכם את זה, נראה כמה אני אצליח, אני אנסה את הכל. אומרת עירית לינור, אין דבר כזה רק ביבי. שומע ארי? יש מצביעים שמתעקשים על זכותם לבחור את מנהיגם. גם אם המנהיג הזה לא נושא חן בעיני כאלה, שממילא אף מנהיג ימני לא היה לרוחם, לא ולא יהיה לרוחם. כי אלה ששונאים מנהיגי ימין, כי הם עדיין לא ישלימו עם העובדה שיש בכלל ימין, ושהוא עממי וגדול יותר מהימין שאפשר להקל. הימין הקל לעיכול הוא דווקא מהסוג הדתי-לאומי. לא כיוון שהוא ימני פחות, אלא כיוון שחבריו לא מייצגים מחנה ביתי אמיתי, אלא מגזר. מגזר. מגזר חשוב, מגזר יפה, מגזר איכותי, אבל מגזר. והבולטות של המגזר הזה בתקשורת, שבגללה יש שטועים לחשוב שהלחישות נגד נתניהו הן נרחבות ועממיות, היא כיוון שכולם נשמע הרבה יותר מקולו של הרוב. כלומר, חברים, רוב מחנה הימין הוא לא בציונות הדתית. קרה מקרה שצריך לנסות לבדוק אותו, אורי זקי, למה דווקא עיתונאי הציונות הדתית הם אלה שמייצגים את כל מחנה הימין, אבל הם לא הרוב שם. הם פחות מאיימים, אותם עיתונאים בציונות דתית. הם לאיזון ולנוי. בזכות הכיפה אפשר לזהות אותם כימנים, ואז להתעלם ממה שהם אומרים. עד שגם הם יקמו את האף, כי ביבי משסע וביבי מפלג. ואז ברוך השם יעשה להם, יעשו להם פולו-אפ. הריב הלאומי... כן. עכשיו שימו לב. שימו לב גם לחברי בציונות הדתית, ומי שאנחנו מתווכחים. הריב הלאומי הוא לא פרסונלי במחנה הלאומי, אלא רק מתחפש לכזה. אלה הקרויים בזלזול בביביסטים, פשוט מתעקשים על דמוקרטיה, תקינה, ומערכת משפט שיודעת את גבולותיה. עמיית הלב של עניני הטעם היא עניין אחד, אבל רצון הבוחר... רצון הבוחר, אני מפספס פה, הוא עניין שני. הביביסטים לא סוגדים לנתניהו. הם מגיבים לניסיון מתמשך של הצד המפסיד להקם את הדמוקרטיה ואת מערכת המשפט כדי להבטיח את ניצחונו גם אחרי שהוא נכשל בקלפי. ואז יש שימצאו את הרעיון הנפוץ השגוי שאם רק תדברו יפה על הבבונים ותזרקו להם בוטון או שניים, נו מה אכפת לכם, גם בנט ימני, הם לא ישימו לב שגונבים להם את הארנק. המשך כהונתו של נתניהו הוא הדבר היחידי שחשוב כרגע. לא רק לימין, אלא לדמוקרטיה הישראלית. לא בגלל שהממשלה הזאת טובה, היא לא. לא בגלל שישראל תחרב ללא נתניהו, היא לא תחרב. ולא בגלל שנתניהו מושלם, הוא לא. אין לכם מה צורך לשכנע אותי, אומרת עירית לינור, המעולה. הדרך הלגיטימית היחידה לסיים את כהונת נתניהו או את זו של כל ראש ממשלה אחר, היא בקלפי ובקלפי בלבד. את נתניהו מנסים להפיל דרך תקשורת מגויסת ומוטה,
דרך מערכת המשפט, ודרך ניסיון בלתי פוסק עכשיו, זה השלב השלישי, התקשורת, מערכת משפט, ועכשיו לייצר אנרכיה, כי שתי הדרכים הראשונות, תקשורת ומשפט, לא צלחו בינתיים. לכן כל ניסיון לבנות מסלול עוקף דמוקרטיה, הוא לא אנטי נתניהו, הוא אנטי דמוקרטיה. הניסיון לשכנע שביטול הדמוקרטי, הדמוקרטי הוא חזרה לשפיות, הוא ניסיון לרפא כאב בטן באמצעות שתיית ליטר ציאניד. לי אגב, אומרת עירית, לא כואב את הבטן. אני אוהב את הדמוקרטיה גם שהתוצאה הפוליטית לא לרוחי. וציאניד, אני לא מוכנה לשתות. גם אם הוגש לי בקוס קריסטל על ידי מלצרים אלגנטיים ומנומסים. כפי שאתם בוודאי יודעים, אני מייחס את חשיבות רבה לסגנון. הוא מאוד אוהב את עטיפות יפות. אבל בסופו של דבר, מה שחשוב הוא המהות. המהות של הביביסטים היא דמוקרטית. גם אם לפעמים לא תמיד, העטיפה הזאת נראית לאנשים מסוימים מלוכנים. היא לא. המהות של האנטי-ביבי, למרות העטיפה הפרסונלית, היא ניסיון לבצע מעקף, שלא לומר ביטול הדמוקרטיה. ולכן הסגנון לא מעניין אותי. במיוחד משום צד. כלומר, היה ממש כיף אם כולם היו תרבותיים ומנומסים. זה תכף נגמר. אבל תנו לי, אבל תנו לי עדר ברברי של ביביסטים ולא מסיבת קוקטייל במוזיאון. עכשיו שימו לב, בהנחיית אהרון ברק וכמה מפדלניקים עם חלומות גדולים ואלקטורט קטן. כן, ארי שביט. תשמע, קודם כל אני מבקש שיהיה לנו זמן בהתאם, אחרי כל הנאום, הנאום הארוך. אף אחד לא עוצר אותך. אתה הרי גורר אותנו לתוך הנגמה שלכם. היא מדברת גם על השמאל. היא מדברת על ניסיון פוטש. שמענו אותך, שמענו את זה. בבקשה, תירית. לא אותי, כן. היא מדברת יותר מהר, אז הנגמה יותר מהר אם היא הייתה. בדיוק. זה פוגע בי. תשמע, אני קודם כל, כיוון שקצת הרגזת אותי, אז בוא אני קצת אענה. תשמע, אני יש לי שיחה ארוכה על עניין המחאה עכשיו, וקורונה ודמוקרטיה וכן הלאה, אפשר לדבר את זה. אבל אתה יודע למה המחאה הזאת הכי דומה? למה? לדעתי עוד אף אחד לא נתן את ההשוואה הזאת. היא דומה להפגנות של גוש אמונים ב-74-75. לא קיבלתם את מנדט מהרוב, הרוב בקלפי החליט שהוא לא רוצה התיישבות ביהודה ושומרון, ובמאבק ברחובות ועל הגבעות ובכוח ובכיפוף הממשלה החלשה אחרי יום כיפור, אתם ניצחתם וקבעתם את... ואיך אתם קראתם לזה? קראתם לזה פוטש! קראתם לזה פוטש! רגע, קראתם לזה פוטש! דיברת? דיברת? בבקשה, כן. אז קודם כל, אני נורא מבקש שכולנו ניקח צעד אחורה מהתהום. ואני מאוד מכבד את עירית לינור, ואני מכבד את... אבל אולי תתייחס את הענה שלה. אז אני אומר לך. היא אומרת שיש פה ניסיון פוטש, לא יצא בתקשורת. נתת לנו נאום שבע דקות, ואתה לא נותן לנו לדבר 30 שעות. עכשיו... בוא, אתה מדבר, אתה מדבר. עכשיו בוא, פה יהיה ייצוג, אתה הימין, השמאל, ופה המרכז. יאללה. עכשיו ככה, בוא אני אגיד לך ככה. דמוקרטיה זה שני דברים, לעשות זה פשוט. דמוקרטיה מצד אחד זה שלטון הרוב, שצריך לכבד אותו, ומצד שני, זה שלטון החוק, זכויות היחיד וזכויות המיעוט. וכולנו רוצים, אפרופו חופש הביטוי, אתה כשמע, אנחנו רוצים לשמור על זכויות הלכת. ברור, נכון. יפה. ומה שקרה לצערי הרב, שבגדול השמאל, גם בארץ וגם בעולם דרך אגב, איבד את האלמנט של the people have spoken, של יראת הכבוד, האנשים החליטו, הרוב החליט, ואני מכבד את זה, ומצד שני, הימין פיתח איזו התנגדות שלא הייתה לבגין, ולא הייתה לז'בוטינסקי, כלפי כל קבוצה שמנסה לשמור על המוסדות. ולכן באופן... כי הוא מרגיש מודר, ארי, כי הוא מרגיש מודר. יפה, אבל באופן פרדוקסלי, הימין יש ביום אלמנט אנרכיסטי, שלפורר את מוסדות המדינה, באופן שיטתי אחד אחרי השני, בשעה שבימי, בשמאל, שכאילו משדר בשם הדמוקרטיה, באמת אין די כבוד כלפי העם, כלפי הרוב. ולכן אני חושב שהאיזון צריך להיות שאנחנו כולנו נצא מהטירוף הזה, במובן הזה שאני מסכים איתך. השמאל חייב להפנים, ביבי לא בדיוק ניצח בבחירות. העם, בדיוק. העם, הוא הרכיב ממשלה. אתה חצות. הרי אתה כממלכתי, אתה כשמלכתי לא יכול להגיד את זה. למה? הוא הרכיב ממשלה כחוק? רגע, אתה יודע. הוא הרכיב ממשלה כחוק? אני יודע את הפרטים, אני יודע את הפרטים. ביבי הקים ממשלה. אתה לא קבלת לגיטימציה של זה? רגע, אתה רוצה ריב? בוא ריב. ביבי הקים ממשלה, הוא הבטיח, נשבע בשבועד, אמר, רק תיפרד מלפיד, רק תחתוך משם והכל יהיה בסדר. נכון. ומאותו רגע שהם באו, הוא אין תקנון לממשלה, רומסים אותם, משתיקים אותם. הממשלה חוקית? סליחה, חוקית. ארי, אתה לא יכול
לתת לי פה הרצאה 5 דקות על חוק, ואז הוא מקבל את החוק. אני הכי תמכתי נגד כל המילה שלי. תמכתי בה, כמה אתה ממשל. גם אני תמכתי בה. ואני אומר לך שהצורה שהיא מתנהלת היא מחפירה. היא לגיטימית, היא ממשל חוקית. סבבה. בסדר, אבל אתה יכול להבין למה אנשים מתקוממים. אני מבין, אני בעד אבדון. בוא, אורי. בוא, אורי גם. צודק. אני הולך להיות פה עכשיו רק מחבש. בבקשה, בבקשה. אירית לינור יודעת את זה, אמרתי לה את זה גם פנים, היא עצבנה אותי כשהייתי ימני בשכונה בחיפה בתור נער, והיא מעצבנת אותי היום כשאני איש שמאל והיא עברה לימין. כי היא תותחית, היא מדייקת בלייזר. אין ספק שהיא אשת מילה ויודעת לכתוב מאוד טוב ולהתבטא מאוד טוב, ואת זה אי אפשר לקחת ממנה. על משהו הסכמנו. אבל. קודם כל, היא ערבבה שם, היא עשתה סלט גדול. קודם כל לי, ואני אומר לך, אני חושב שאני מייצג, אני מייצג רשמי אפילו של השמאל, נכון? אין לי שום בעיה עם המצביעים של ביבי. יש לי בעיה עם נתניהו עצמו, שמתעקש, למרות שהוא יודע, הוא יודע כי הוא אמר את זה. אתה קורא להם ביביסטים, אורי? אני קורא לך ביביסט, לדוגמה. כי אתה בז לי. לא בגלל שאתה מצביע. אתה בז לי. קודם כל, למה אני בז לך? למה אתה לא גאה בהיותך אדם שתומך בביבי? לא, אתה קורא לי ביביסט, אתה בעצם שולל את זכות קיומי. אני לא אומר את זה. כל היום אומרים לי דף מסרים. אני לא שולל את זכות קיומך. כולם עושים איתנו מיליון אנשים מפגרים. אני חושב שאתה שמת את עצמך. זה בדיחה. כאדם שמשרת אג'נדה פרסונלית מובהקת. אני לא משרת אף משפט מותר לי, משפט אחד אג'נדה, את מי, את ראש המחנה שלך אורי, תן לי משפט אחד בעניין הזה כי זה נקודה שיצאים מאוד רגשת אני אומר לך, גם כשביבי טועל לגמרי הביביסטים בבסיס צודקים אני הכי מכבד את הביביסטים הכי מכבד את הביביסטים. וקורא להם ביביסטים. לא. אוקיי. אני בחיים לא. אני בחיים. אני אומר זה רק בבור. אני אומר לך, אני אומר לך, השמאל והמרכז, אם הם רוצים לשנות משהו בישראל, זה ההתנסות והזלזול. לא, לעבר. הם צריכים. זה לא למצביעים של הליכוד. אז רגע, אני אומר, תראה, אתה קודם, היה לך פה. חבר'ה, בוא אחד אחד. היה לך פה כזה של טראמפ. אני אתן לך, רגע את הנקודה הזו, כי הוא ראיתי את הנקודה הרגישה של את הלב פה נוטף דם. נכון. אז זהו. כי לא, זה נקודה. אורי, בסדר, זה נורא משמעותי. אני אומר לך, ההתנסות כלפי הביביסטים היא בלתי נסבלת, ואתה במאה אחוז צודק, והתחלת השינוי בישראל, והתחלת הסיכוי שהמרכז לא, כי זה, לא, למה כי זה בלתי, אני עצמי, אני הצבעתי לנתניהו, בפריימריז של הליכוד 33, אני אף אחד לא יכול להגיד לי מה זה ביביסט, לא, אני כן, אני הייתי חבר ליכוד, הצבעתי לנתניהו, ואז פגשת את אמר זנדברג, ועכשיו אתה, אז הלכתי אגב לשרת, אז הלכתי לשרת בשטחים, והבנתי, זה רציני, לא, אני הלכתי לשרת בשטחים, תכבד את האנשים שמסתכלים עליך, תן לי רגע לסיים לדבר. אני אומר לך שוב, אני מכבד את ההצבעה של כל אדם ואדם, אני מכבד את ההצבעה של הליכודניקים, קודם כל כי הייתי בעצמי ליכודניק, והצבעתי בעצמי בפריימריז לנתניהו, אמנם מזמן, עשיתי את זה, ככה שאני לא יכול לזלזל בליכודניקים, אי אפשר לזלזל במי שאתה עצמך, היית, הייתי כל התקופה מהצוות שלי, אבל קודם כל נתניהו, לא, בניגוד למה שהיא אומרת, נתניהו אין רוב בציבור, ומי שאתם מזלזלים, מזלזלים ב-15 מנדטים של הציבור הערבי, והופכים אותם ללא לגיטימיים, אז אם אתה דמוקרט, אם אתה דמוקרט, אז תהיה דמוקרט עד הסוף. ממש לא, עד הסוף. אין לי שום דבר נגד הערבים. לך אולי אין כלום, אבל נתניהו יצר סיטואציה של לעשות, אפילו להתאמך, לא אפילו לשלם את הקואליציה. זה נתניהו שעשה שלום עכשיו עם מדינות ערב? זה נתניהו עשה? מה זה קשור? אבל בכנסת, אתם הפכתם אותם, אורי, אתה צועק, אורי, תקשיב שנייה. שאלה קטנה, כי אתה נועם, שנייה, אורי, אתם עשיתם מאיתנו מהימין כולו, לא רק ביביסטים. אנחנו, רגע, אל תגיד לי באתם. אתה, מחרחרי מלחמה וחבורת חיסנים. בחיים לא אמרתי. רגע, בחיים לא אמרתי. בסוף, מי שעושה שלום אמיתי עם הערבים, שלום שגם הערבים וגם אנחנו בימין צועלים ברשתות ביחד, זה אנחנו. כי זה שלום, זה שלום מצוין. הכל הפוך פה. אבל זה שלום, הכל הפוך. קודם כל, את השלום הכי משמעותי של מדינת ישראל עשה מנחם בגין. זו האמת. מאיזה תנועה הוא היה? מהליכוד, אני מסכים איתך. תודה רבה. זה גם הייתי שם. אבל אין מה להשוות למה שקורה עכשיו עם האמירויות. זה לא אותו דבר? לא, לא, רגע, אבל אני רוצה להגיד, כי אתה נגעת, זה לב הנקודה, זה הפצע. השוטט דם במדינת ישראל, זה שמצד אחד, הימין עשה דלגיטימציה מופקרת לשמאל, הוא הפך את המילה שמאלני לבוגד, שזה לא אני גד. לא משתמש במילה הזאת, אני לא אומר בוגד. אבל הייתה תופעה כזו, הייתה תופעה אני כזו. אני נגדה. רגע. אני תמיד, בחיים לא אמרתי שמאל בוגד, לא מתאמן. אני אומר שמאל לא אומר בוגד, בחיים לא. אני נגד זה. המרכז דורש את זכות הדיבור. עכשיו, זה, ובמובן הזה אני חושב שהייתה הובלה מסוימת, של לנתניהו יש אחריות גדולה בעניין הזה. אבל מה שקרה, שהציבור הזה מתקומם, עוצמת המחאה היום, שהציבור בצד השני גם מרגיש שהוא מושתק ומודר, ואנשים שכן עשו המון למען המדינה, לא מגיע להם שום זכויות יתר, אבל אנשים מתייחסים אליהם כאל בוגדים, זה בלתי נסבל. ולכן אני אומר, עכשיו אני אומר לך בכנות, מעומק ליבי, אני היום, לא מעניין אותי כמעט לדבר עם חבריי בתל אביב. הם אנשים נפלאים ונהדרים. אני כל הזמן מקשיב
לפריפריה הליכודניקית. זה האנשים הכי מרתקים בישראל, זה הכוח הפוליטי הכי דינמי. הם אנשים הכי מדהימים גם בעיניים, שתדע. ואני אומר לך, הם נבונים הרבה יותר, כן, הרבה יותר תבונה מאשר ביבי ומאשר ודאי שממשלתו. זאת אומרת, יש איזה כוח של מתינות בעצם, של איזו לאומיות מסורתית, יהודית, מודרנית, שכרגע לא ממואש פוליטית. אגב, שמתחברת, ארי משפט, שמתחברת למסורתיות הערבית. נכון, נכון. האמונה בעלה. מאחור. שלום של בני אברהם. אני מסכים. זה מדהים. ולכן, אני אומר... לא בעיניי. אז רגע. לא בעיניי. עכשיו אני חוזר אליך. אני חוזר לאיפה שאתה התחלת. לא עם תומכי טרור. אה, אז אתה קובע מה זה תומכי טרור. הם. זה הם. אני בעד ערבים נגד תומכי טרור. הברית הגדולה ההיסטורית, תזכור מה שאני אומר, תקליטו. הברית הגדולה ההיסטורית שתשנה את מדינת ישראל, תהיה הברית בין ישראל הראשונה לישראל השנייה. צריך להתמודד עם הפצעים שלה. רגע, ברגע שיהיה מרכז של המתינות הימנית, המזרחית, המסורתית. שהם באמת אנשים מתונים. עם אנשים, עם בניהם ונכדיהם של הוותיקים בארץ. ברגע שהם יבינו שאם הם לא הולכים ביחד, אז הקיצונים מפה והקיצונים מפה יחריבו את כולנו. והברית היחידה של העתיד, אני, אם הייתי נתניהו וגנץ, הייתי מציע להם להתחיל את זה עכשיו, אבל אני לא רואה שיש להם... אז תן לי לשאול אותך שאלה על זה. אז אני אומר, זה העתיד שלנו. אז הנה אני שואל אותך, בנט עולה בסקרים, האם אפשר לראות, אתה יודע, אני גדלתי בתל אביב, הלכתי ליישובים, לרב שמרון, הקמתי התנחלויות, אבל אני זוכר... אני סולח לך. תודה, אני חשבתי שתהיה גאה בי דווקא. אני דווקא גאה. האם אפשר לראות בכל הקמת היישובים ביהודה ושומרון תאונה היסטורית של הציונות הדתית, שב-77 נפרדה ממחנה השמאל, והנסיקה עכשיו של בנט מזכרים, עם מצביעי שמאל ועם מצביעים סרוגים, מבשרת את חזרת הברית ההיסטורית, ואנחנו עדיין בגלל כן ביבי לא ביבי, לא רואים אותו מגיע. אז תשמעו אני לך מה קורה היום. אתה מבין מה שאני אומר? אני מגיע לך, אבל אני ארחיב לך את זה. אני חושב שבישראל יש שלוש קבוצות כמעט קנאיות. בעצם, זה בעצם של הימין ימין, הקבוצה החרדית, והקבוצה של האנטי-ביבי הקיצונית. זה שלוש קבוצות... כולם אשכנזים. אתה אמרת. ואני אומר... אין מזרחים בשיח. בדיוק. ואני אומר שהמתינות, אני פונה אל המתינות והתבונה המזרחית, והאשכנזים, זה גם אשכנזים, זה לא זה, אבל של עם ישראל, עמך ישראל, יותר חכם, יותר מתון, לא קיצוני, לא מטורף. וההפקרות שאנחנו רואים בזמן הקורונה, שאנחנו לא מתמודדים עם איום מספר אחד היום עלינו, כי כל אחד מהקבוצות האלו, יש לה את אלוהים בכיס הקטן שלה. אז אני מסכים איתך. כל אחד מאלו, היא בעצם יש לה משהו מעל המדינה, מעל העם, מעל האחר. לא ניתן לך חישוב. ולכן המפתח של נתניהו, אבל בזה ארי, נו באמת, זה להתעלם. הנה כן ביבי לא ביבי. אני התעלמתי. נתניהו משתמש באסטרטגיה הזאת, שבדיוק הפירוד הזה, אבל אני מסכים. אתה רוצה את משפט נתניהו? אני פשוט אומר, יש הישגים בלתי רגילים שנתן לישראל יציבות כלכלית, אסטרטגית ופוליטית. הכישלון הגדול של נתניהו, שזה ממשלה של ריב ומדון, זה מפרדה של הפרד. זה אסטרטגיה של הפרד. ולכן האיחוי שאנחנו צריכים, אני מאוד מקווה שנתניהו יתחיל אותו, ואם לא, הוא ביום אחרי נתניהו. אתה לא ענית לי על האתגר שלנו, לשמור על ההישגים של תקופת נתניהו, ולעשות את ההחלמה מהפצע של שסע החברה, והרס מערכת, אפרופו, לא ענית לי על הברית ההיסטורית. אל תברח. לא, אז תחזור, תחזור את השאלה. האם לדעתך, אני שואל שוב, האם לדעתך יש סיכוי, שאתה יודע, הקמת ההתנחלויות, פה בתל אביב לא מבינים את זה, מפעל ההתנחלויות נגמר, אין היום באמת מתנחלים כמו שאנשים מדמים. אנשים היום ביהודה ושומרון קמים, הולכים לעבודה. הרוב חרדים. יש הרוב חרדים, יש חילונים ומעט, שליש כיפות סוגות נגיד. האם אנחנו רואים עכשיו לאט לאט את חזרתה של הברית ההיסטורית, כמו שהייתה ב-77. הוא מדבר בור... על מפאי ומזרחי. בין בנדט ולפיד כגלגול של בורג ו... ובורג ורבין, כן? לא. לא, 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 אני אומר לא, שלא. לא, למה לא? לא, לוואי, תשמע, כאב הלב הגדול שתנועת העבודה ההיסטורית, שאני מאוד מאמין בה עם כל חטאיה ופגמיה וכן הלאה, והיא הייתה מדהימה, התנדפה, נעלמה, לא קיימת. לא קיימת. איפה זה התחיל בתמוך הברית הזאת? זה דבר נורא. איפה זה התחיל? לא, אבל אני אומר, לכן אני חושב שתהיה פה ברית חדשה, אחרת. איזו? הברית תהיה ברית המתונים הישראלים, מימין, שבסוף, אתה יודע מה אני אגיד לך? אני אומר לך שאני איש המרכז הקיצוני, בסוף עם ישראל הוא במרכז.
עם ישראל הוא לא... אני מזכיר את זה גם. עם הוא לא, הוא לא אוהב את המשוגעים מפה, ולא אוהב את המשוגעים מפה, ואת כל הקנאים, שכל אחד מהם יודע יותר טוב מכולם. ואם אתה רוצה דמוקרטיה, שם גם הדמוקרטיה. אתה לוקח ויטמין די? צריך להשתחרר... רק אני אסיים. צריך להשתחרר מכל התרלול הזה, כי בסוף אנחנו עם שפוי. מתחת לתרלול אנחנו עם שפוי ומפרע. אתה רואה שהם עושים לי ככה? וצריך... רגע, ארי, רגע, למרות פרסומת, אני מקווה שאני ממש מחבב אותך. אני רוצה להישאר איתך. אתה לוקח ויטמין די? לא. אתה לוקח ויטמין די? אני אפילו שכבר החלמתי מקורונה, קניתי אתמול ויטמין די. ארי שביט, אם אתה לא מתחיל לקחת ויטמין די, אתה לא מתארח פה יותר. חברים, תיקחו ויטמין די. זה כמו מרגב, לא, זה סחיטה ואיומים או משהו. זה סחיטה ואיומים. אתה רוצה לחזור למירי וברקוביץ'? אני רץ 15 קילומטר בבוקר, כל בוקר. זה נהדר, אבל ויטמין די... ואתה בשמש כאילו? ארי שביט. אתה רוצה ויטמין די? שיהיה. כדאי לך לחשוב על זה. יאללה. ארי שביט התותח, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסומות, פרנסה קצרה, תחזרו אלינו. חזרתם אלינו, אני בכוונה מוריד את המסכה מדי פעם, כי כבדי המשמיע לא שומעים, אבל אני רוצה שתראו מה כתוב לי על המסכה. שימו לב, את זה קיבלתי מהמטה של טראמפ. מהמטה הישראלי של טראמפ. יש לו מטה ישראלי? יש מטה פה ישראלי, שלחו לנו את זה, שלחו כובע. חבר'ה, אני אוהב את טראמפ. אלה נווה דרומי, פובליציסטית. שלום, ריקלין, מה שלומך? טוב, אני רק רוצה לספר לכם שאני ביקשתי ממנה להישאר עם המסכה, ואז היא אמרה לי, אבל התאפרתי. נכון, באתי, השקעתי. צודקת. לא, גם קודם היינו בלי מסכות, מה עכשיו אתה... ענק. כן, מה, כשארי היה פה... טוב, אמרת שאת רוצה להגיב, היה פה דיאלוג סוער. היה פה דיאלוג סוער, ואני רוצה להגיד לכם משהו לגבי הימין. אני חושבת ש... אני שמתי לב בתקופה האחרונה שהימין סרגל לעצמו מאפיינים של תנועת מחאה. כמו שנשים בעבר הרגישו דיכוי על ידי מוקדי כוח גבריים, מזרחיים הרגישו דיכוי על ידי מוקדי כוח אשכנזיים, לדעתי אחד התהליכים שעוברים על הימין זה שהוא מרגיש שיש מוקדי כוח שיש עליו כוח של דיכוי עליהם, ולכן כל השיחות האלה... הגעת מהירח? לא, אני אומרת... זה אולי הדבר הכי בסיסי של תנועת הימין מזה שנים. אני אומרת שבגלל זה כל השיח שלכם על ברית מתונים, ושיש שמאל ימין, שמאל מתון, ימין מתון, הדברים האלו הם לא בלופ. יש פה תנועת מחאה ימנית שהולכת ומתעוררת, וזה כל ה... זה... אני מוריד, אני רק אגיד לך, ורוצים לדבר על ה... האמת זה בעניין, בעניין עם אותו עניין, ואני חושב שדווקא חלק מהכוח של הימין, שלמרות שהוא מפאי החדשה מבחינת הזמן שהוא שולט במדינה, עוד מעט יותר, יותר ממפאי כבר, הרבה יותר ממפאי, עדיין יש לו תחושת קורבן שמייצרת אותה יכולת כל הזמן להיות תנועה מהפכנית. וזה אחד מסודי כוחו דווקא של הימין, ולכן לא הייתי כל כך מהר... לא, אני מסכימה איתך לגבי התחושה שאנחנו בעצם סובלים מדיכוי מסוים. השאלה באמת, ועל זה הוויכוח, האם הדיכוי הזה קיים או לא? בואי נעבור לנושא, בואי נעבור לנושא, כי זה קשור... קוראים שתי דברים, קודם כל ימי, אני אגיד ככה כדי שישמעו אותי, ימינה, כן. חלקים ממנה, בנט והילד שק... ומתן כהנה, מצביעים בהצבעת אימון קונסטרוקטיבית, ולמעשה תומכים, למרות שהיה ברור שזה לא יקרה, אבל תומכים במועמדות של יאיר לפיד לראשות ממשלה. הילד שקד נשמע שהיא אומרת שהיא תומכת, היא אומרת שהיא לא תומכת בשום מחנה, אבל זה לא היה נכון, אני צריך פה להגיד, הציטוט שהיה בכאן בטוויטר לא היה נכון, ששומעים את ההקלטה, היא התכוונה למחנה כן ביבי, לא ביבי. האם ימינה פה מתנתקת קצת מהימין והולכת למרכז, לדעתיך? לדעתי, מה שקורה זה, א', בוא נתחיל ונאמר, בנט הוא לא איש שמאל. היום קראתי אנשי ימין שכותבים, הוא לא איש שמאל. אני מסכים עם זה, בנט לא איש שמאל. הוא לא איש שמאל. זו בדיחה, זה שטות להגיד את זה. לגמרי. אני חושבת שמה שקרה זה שהוא פשוט התבשם. מהמאמרים המחמיאים, מהסקרים, הוא התבשם. אבל מה קרה? והוא הרגיש שבעצם הוא יכול למתוח את החבל עוד קצת. אבל אני חוזרת שנייה להתחלה, התנועת מחאה... לא, תראה, יש הבדל בין להצביע הצבעת אימון בממשלה, לבין ללכת עם ממשלה חלופית שיאיר לפיד עומד בראשה. אבל אין את זה יותר, מכיוון שעבר שינוי בחוק יסוד הממשלה, בחוק יסוד הכנסת, סליחה. אז תימנה. שאומר, אבל הוא לא רוצה להימנה. רגע, שנייה אחת, הם רוצים להביא, היום בשביל להצביע אימון, צריך אימון קונסטרוקטיבי שיש בו גם כן ממשלה חלופית. אז אתה תומך ביאיר לפיד. אני לא תומך ביאיר לפיד, אני תומך במרץ. לא, הוא מדבר על בנט. בנט, רגע. קודם כל, אני אגיד משהו עקרוני. היום ראיתי ציוץ שגם נתניהו, כשהיה באופוזיציה, הצביע יחד עם... אחמד טיבי. בדיוק, בעד אימון שאחמד טיבי הגיש. אז קודם כל, בוא נתחיל מזה. זה חלק מהפרקטיקות של הכנסת, וזה לא הופך את נתניהו לתומך של אחמד טיבי, וגם לא את בנט לתומך של לפיד. במקרה אבל דווקא של לפיד ובנט, אני חייב להגיד שיש פה משהו שהוא לא היסטורי או משהו כזה. יש פה שני אנשים,
בסופו של דבר, במידה רבה, נפתלי בנט בעיניי, הקריירה הפוליטית שלו, במידה רבה, הייתה תלויה במעשה אחד של יאיר לפיד, שהוא הכריח את נתניהו. גם אז נתניהו באופן קונסיסטנטי לא רוצה את נפתלי בנט איתו בממשלה, לא ב-2015 ולא היום, שהוא זרק אותו לאופוזיציה. הוא רצה להישאר, הוא אמר, אפילו תן לי רק שר בריאות. השאלה היא, מה בנט רוצה להשיג בסופו של דבר? בנט רוצה להיות ראש ממשלה. עכשיו, אם אתה רוצה להיות ראש ממשלה, אם אתה שואף לשם, המהלך האחרון שבנט עשה, אני לא רואה את ההיגיון בו. לא ברמה האישית, לא ברמה הפוליטית. מה למהלך? הוא הצביע בעד אי-אמון, אבל זה מה שעושה אופוזיציה. אבל תלוי, איך אתה מצביע בעד אי-אמון? גם אני בעד פירוק... אין דרך אחרת. גם אני בעד פירוק הממשלה הזאת. השאלה איך אתה מפרק אותה, אבל הוא באופוזיציה. בלי לפרק את עצמך בדרך. זה לא מסמן משהו? ממש לא. בפרסומות. לא. יש מצב שבנט ולפיד ילכו ביחד? אני חושב שכן, אבל זה לא בגלל האי-אמון הזה. נו באמת. אני אומר לך שוב, קודם כל יכול להיות, לפיד הוא לא איזה איש שמאל, אני אומר לך שוב, לא, הכל לגיטימי, אבל למה להסתתף במסכות? לפיד הוא לא איש שמאל? אני מזכיר שאתה להם ברית אחים, זה מאוד יכול להיות, שתחזור על עצמה, אני ממש לא שואל. לפיד לא שמאל? רגע, לפיד לא שמאל? לפיד לא שמאל, ממש לא. אז מה זה שמאל היום? ממש ממש לא. אז מה זה שמאל היום? רק אורי זקי. אורי זקי הוא בשמאל, מרץ זה שמאל, חלקים מפלגת העבודה היא שמאל. עופר שלח הוא לא שמאל? עופר שלח הוא כן, ויאיר לפיד לא, ולא סתם יש ביניהם קרע. מה ההבדל בין יאיר לפיד? שנייה, אבל יאיר לפיד, יאיר לפיד מקבל את מיכת המשותפת. כמו שהוא אומר, הוא מרכז הקיצוני עם נטייה ימינה. אגב, הוא גם בא מבית עם נטייה ימנית חזקה, להזכיר לכם. אבא שלו, מי שמונה על ידי בגין להיות, לעמוד בראש... אבא שלו גם דיבר נגד מערכת המשפט ואכיפת החוק, משהו שיאיר לפיד לא עושה היום. הוא היה שר המשפטים, אני גם את זה רוצה להזכיר. תגידי נווה, בוא נחזור לעניין. האם לדעתך הוויכוח שנמצא עכשיו בתוך הימין, הוא מתבטא גם קצת בין עיתונאי הימין, הוא ויכוח אמיתי, עקרוני, יש פה חבורה של אנשים שאולי אני נמנע איתם, הרבה אגו, כל אחד רוצה להראות שופוני, אבל אין פה ויכוח מהותי. בעיניי זה ויכוח מהותי, אני חושבת שיש פה כמה תהליכים שאפשר לזהות אותם. לא תיאמנו את זה, אני מסכים איתך לגמרי. לא תיאמנו את זה, ולדעתי מה שקורה זה שגם עובר שינוי על הציבור הדתי-לאומי, הציונות דתית, שהיום... היא כבר לא מצביעה מגזרית. תסתכל, אין היום מפלגה שקוראים לה המפלגה הדתית-לאומית. אין את המילה דת נכון. במפלגות של המגזר. הציבור הציוני-דתי אין לו בעיה להצביע לליכוד. יש חילונים שאין להם בעיה להצביע לתנות הדתית. לדעתי, בנט כאן בבעיה. מבחינתו, המקום הטבעי שלו היה בליכוד. אבל הוא חסום פרסונלי, זה מה שאמרתי קודם. בנט מבחינתו, המקום הטבעי שלו, איפה שהוא היה רוצה להיות, זה היה בליכוד. אבל זה משהו שם פרסונלי. בואו נעשה עצירה שנייה, כי ברוך ידיד נמצא איתנו לגבי, נקפוץ שנייה לארצות הברית לגבי חשיפת המיילים של הילרי קלינטון. ערב טוב, ברוך ידיד. ערב מצוין, שמעון. רוצה את ההתייחסות שלך אחרי זה? אוקיי, ברוך, בוא תספר לנו מה בעצם נחשף. אוקיי, 1,800 דפים מתוך 330 אלף המיילים של הילר נחשפו, והם חושפים את הקשר העמוק מאוד בין קטה, האחים המוסלמים, לשלטונו, לממשלו של אובמה. כעת ערב הבחירות בארצות הברית כבר אומרים מגורמים במזרח התיכון שבהנחה שג'ו ביידן הולך לנצח, הרי שהמציאות הזו חוזרת על עצמה. מה למעשה חשפו המיילים? הם חשפו למשל הצעה להקים ערוץ תקשורת במימון קטרי בסך 100 מיליון דולר כדי שישמש את האחים המוסלמים וכל זה בכסות אמריקאית. למשל הם חשפו את הצורך להציב את חיירת אל שטר, זה שהתמודד מטעמו של מורסי נגד מובארק על נשיאות מצרים. הם חשפו הקמת קרן מצרית להשקעות, אבל שכל מטרתה היא להתערב בתוניסיה, במצרים, ולתת לקטרים שליטה בעניין הזה. עוד למשל, הם חשפו את הבקשה של הילרי קלינטון מהסעודים שלא להתערב בבחריין כאשר החל שם האביב הערבי, במה שעלול היה להפיל את השלטון הבחרייני. זו חשיפה נוספת, נציגים של ממשל אובמה ב-2009, כאשר החמאס מוגדרת כארגון טרור, פוגשים שניים מראשי חמאס בשוויץ למעשה. ועוד שורה ארוכה ומביכה מאוד של גילויים, שכעת בעולם הערבי, בעיקר במדינות המתונות, קוראים להם הפרק האפל. זהו, איך התגובה שם, ברוך, איך התגובה שם במדינות ערב לחשיפות האלה? ואם יש לך גם מידע מה קורה בארצות הברית, אם זה משנה למישהו... מה קורה עם זה? אוקיי, אז כמובן במצרים, גם בעיראק מפתיע, אבל במצרים, בסעודיה, באמירויות, מדברים באופן בוטה מאוד נגד ממשלו של אובמה. הם קוראים לזה הפרק האפל בתולדותינו. הם קוראים לביידן, הענף בעץ הרקוב של ממשל אובמה, שאם הוא יהיה, נהיה עדים למצב קטסטרופלי עוד יותר מאשר האביב הערבי. על האביב הערבי אומרים לא מעט מאמרי מערכת,
הוא היה לא יותר מאשר מואמרה, יוזמה אמריקאית כדי לקדם את האחים המוסלמים. אלו הם כמובן חלק מתוך הדפים שנחשפו, יש עדיין 33 אלף מיילים נוספים שאני מקווה שבקרוב. יש לנו פה אחד התומכים. בהחלט. כן. אורי זקי, דבר עם ברוך ידיד, שאל אותו שאלות. אתה עמום? אתה מופתע? אתה רוצה להתנצל? אני לא עמום ולא מופתע משום דבר. מדובר פה במהלך פוליטי של פומפאו, פומפאו, המיילים לא אמיתיים? המיילים, אני לא יודע, לא הסתכלתי עליהם. לא, עכשיו אתה לא יודע. אני קראתי את כולם. גם את הנאום שלו בוועידה הראשונה. אתה שומע ברוך שהוא אומר לך שהוא קרא את כולם מירושלים. זה חלק מהבחירות בארצות הברית. אני מודע לכך. הבעיה שזה פתטי, אני אגיד לך למה זה פתטי. תקשיב לברוך. כן, ברוך, בבקשה, תסביר לו למה זה אמיתי. אורי, נכון שזה מדובר בחלק מהמאבק בין הרפובליקנים לדמוקרטים. אותי בתור ערביסט זה לא מעניין. אני קראתי את המיילים, קראתי לדעתי למעלה מ-100 מאמרי מערכת, שוחחנו עם גורמים בבחריין, ששוחחו עם גורמים בסעודיה, כל זה ב-48, האימיילים הם אותנטיים לחלוטין. אני לא יודע, וצריך לראות אותם בקונטקסט, אין לי מושג, ועם כל הכבוד, אני לא חושב שישראל היא חלק מהציר הסוני, ואני לא בטוח שמה העמדה שלנו צריכה להיות כן או לא. אני יכול להגיד את הדבר הבא. קודם כל, אתה מודע לזה שאותה קטר שדיברו עליה עד עכשיו, עכשיו נמצאת במגעים עם ממשל טראמפ לקבל F-35. אכן. אם זה כל כך, הקטרים, זה לא נכון? אכן, אכן אתה צודק. ולכן אני אומר שמה שקרה פה... אז הממשל הזה הולך למכור את כלי הנשק הכי מתוחכם של האמריקאים, ממשל טראמפ, שאתה מעריץ לקטרים. כחלק מהברית, כחלק מה... לא, קטרים לא חלק מזה. בסדר, קטר על מי מאיימת? אורי זקי, באמת, דור. כל דבר שהוא יעשה, זה... לא, האחים המוסלמים... אני טרמפיסט? כרגע אמרת עכשיו, כרגע אמרת... אורי זקי, אורי זקי. אתה טרמפיסט או ביסט, קוראים לי שמעון מאיר ריקלין. אני אדם עצמאי, יש לי דעות משלי, שאני רוצה להתומך בנתניהו. אני מכבד את זה, אני לא קורא לך זנדברגיסט, ולא קורא לך ביילניסט. למה, תקרא לי זנדברגיסט? לא, לא, אתה אורי זקי. אתה יודע, ביהדות, אורי זקי, ביהדות, לשם, יש משמעות מאוד גדולה. אתם לא מכבדים מיליוני ישראלים. אתה לא קורא שמאלני? לא, אני אומר רק שמאל באופן כללי. אני קורא לך אורי זקי תמיד. אני את החלבי. תשים לב, מקודם ישב, אני לא חלבי. אני לא קורא לך בוגד. שמע, יש לי... תודה רבה באמת. לא, חס וחלילה. חברים, יש לי ילדים בצבא, באמת. אני רואה... ברוך, ברוך, רגע, לא, נגיד לי, אני חסר פה לדיון לעצמו לימין. ברוך, אנחנו רוצים להודות לך, איזה מנחה. תודה על המידע החשוב. נווה דרומי, בואו נשמע מילה אחרונה של נווה דרומי לגבי מה שדיברנו, אין לך אוזנייה, נחשפו מיילים שמראים על תמיכה של ברק אובמה באחים המוסלמים ובאורי זקי. אני אגיד לכם מה מעניין, אני אגיד לכם מה מעניין בהקשר הזה. כן. יש איזה, בחלק מהציבור הדמוקרטי קוראים לזה קונספירציה. המילה קונספירציה יש לה פה מטען, כי בעצם מה היא אומרת? שזה לא אמיתי, שזה פייק. לילו משהו על הילרי קלינטון. מה שמעניין הוא איך דברים כאלו. הם בעיני הצד השני תמיד קונספירציה, זאת אומרת, זה לא יכול להיות אמיתי. אגב, תסתכלי עליו. האפשרות שזה אמיתי בכלל לא עוברת. הדבר היחיד שהשתמשה במייל הפרטי שלה לדברים שקשורים למקצוע. אתה יודע מה אתם התחלתם להיות בבעיה בשמאל? כשהתחלתם לאמץ את שיטת הקונספירציות. זה בעיה. לא, אני לא יודע מי ינצח. אני לא יודע מי ינצח. אני רק אומר, כל דבר להגיד קונספירציה, בעזר השם, רק דונלד טראמפ. נווה דרומי. תודה רבה לך. תודה נווה. פרסומות, אל תלכו לשום מקום. תכף חוזרים. חזרתם אלינו, נמצא איתנו אליהו ארנד. ארנד, כן. כן. לא טעית. ארנד. חנה ארנד. חנה ארנד, בדיוק, בגלל זה. בואו, לא גאווה גדולה. יועץ משרד הביטחון לפיקוד העורף, הרמקול ליד הפה. למגזר החרדי. כן, בהחלט. ערב טוב, תרים את הקול שלך. לא ערב טוב לך ולכל המאזינים. אוקיי, בוא נתחיל לדבר מההתחלה. האם יש תופעה באמת של, נקרא לזה, אשפוז ביתי בשחור, מה שנקרא, במגזר החרדי? תראה, זה לא תופעה גדולה ורחבה, אבל אין ספק שכל גורמי הרפואה, גם הבכירים ביותר, אומרים שלפעמים צריך לעשות את האשפוז הביתי, רק זה צריך להיות בצורה מבוקרת, ובצורה עניינית, ולא סתם בצורה פיראטית. יש גם חולים קשים באשפוז ביתי? כלומר, כאלה שמונשמים? יש לצערנו גם חולים קשים באשפוז ביתי, ויש גם כאלו שהיו באשפוז ביתי, ואחרי זה הגיעו לבתי החולים. אתה מבין מה קורה פה? אתה נופל בפח שלו. למה? אתה מכיר אצלך מישהו שקיבל אשפוז ביתי? לא, לא, ברור שלא. אני רוצה להוביל עוד דבר. זה גם מעוות את הנתונים, קודם כל. בוא נתחיל מזה.
אתה לא יודע כמה יש שם יכול להתקשר בכלל. אני אומר לך, אני מת על חרדים, אני אוהב את החרדים באמת, אהבת נפש. מפריע לי העניין הזה, שתדע. אני אגיד לך למה, כי מצד אחד יש חוסר בלקיחת אחריות, על ידי רבנים גדולים וחשובים, שאנחנו מאוד מכבדים, שיש בעיה עם ההתנהגות שלהם לאור המשפט, ונשמרתם מאוד לנפשתכם. אין שום בעיה בשום רב, בהתנהגות חד ושלום, והרבנים באמת, אני יכול להגיד לך שמרן שרת הרב קניאבסקי והרב אדלשטיין, שהם גדולי הרבנים החרדים, מורים ומוצאים חדשות לבקרים, הוראות ומכתבים לגבי הרב בצורה הכי גבוהה, אבל לא בשביל זה הגעתי לפה, הגענו פה בשביל בבקשה, בוא, אני לא אתקוף אותך באופן אישי, אני גם לא תוקף אותם. הוא גם מייעץ לפיקוד העורף, סך הכל עושה עבודת קודש. שמע, אני אגיד לך מה העניין, שמע, העניין הוא לא לריב, העניין הוא, האם יש בעיה במגזר החרדי? אני לא מאמין שאני אומר את זה, המגזר הערבי לקח על עצמו בשבועות האחרונים לטפל בעניין של הקורונה, והם הגיעו להישגים נכבדים. אני יכול להגיד לך שהמגזר החרדי לקח על עצמו... על כולנו. מה קורה שם? לקח על עצמו באופן... יש הרבה אנשי רפואה וארגוני רפואה וחסד. יכול להגיד לך, למשל, אם דיברת לפני השיחה שהתחלנו על הרב יוסף הרבלי, חושב ראש למענכם, יש לו ביום עשרות ומאות פניות מכל המגזרים. הבן אדם, יש לו צוות פרופסורים ויועצים רפואיים, אני יכול להגיד לך, אם אתה מכיר דוקטור דוד זון, שהיה מנכ״ל אסף הרופא. מה שהיה בימים הנוראים, מה שהיה בראש שנה, יש עוד הרבה רופאים. המגזר החרדי מכבד בעיניך את התקנות, את המצב. הוא מודע לעניין שאנחנו במגפה. אני יכול להגיד לך שתמיד יש... אני מדבר המון עם חרדים. אנשים מתחילים... אתה שתומך בהפגנות, אל תתקוף אותו. אפידמיולוגים, אני מיד אגיע לך. אני מהמרכז. אתה רוצה לעזור להפגנות, אין לי שום בעיה. כאילו נהיו מומחים אפידמיולוגיים, אומרים, אנחנו מביאים לעצמנו חסינות עדר. עכשיו, אגב, התגלה לאחרונה שכנראה אין דבר כזה, כי יש הלכלות פעמיים. אז כלומר, גם אפילו אם זה הייתה איזה מתפיסה, זה הייתה תפיסה. תראה, אני לא באתי פה כיועץ לענייני חרדים, למרות שאני חושב... זה מה שאתה עושה. בהחלט, לא לנושא של רבנים ומשרד הבריאות. אני חושב, ואני גם בטוח במה שאני אומר, שרוב המגזר החרדי, אתה יכול תמיד להוציא מהכלל. רוב המגזר החרדי עושה באמת לפי הנוהל, לפי מה שצריך. עוד יותר מזה, אתה רואה את כמות הבדיקות, אתה רואה את כמות הבדיקות של החולים, שהם לא מאושפזים, הם במצב קל והם נבדקים, זה אומר שהם הולכים להיבדק, זה אומר שהם נשמעים להוראות ומציתים להוראות, והאחוז הכי גבוה של הבדיקות של אנשים שלא חולים. יש להם אולי שיעול קל, תיתן לי רק לגמור את הדבר, רגע, תיתן לי רק לגמור את הדבר. בבקשה אורי. תיתן לי רק לגמור. אליהו. אני יכול להגיד לך שנכון שהמגזר החרדי חי בצפיפות, בדירות קטנות, לכן כמות ההדבקה היא גבוהה יותר, אבל נשמרים כמות הבדיקות במי שלא חולה קשה או בינוני ולא צריך בית חולים בכלל. זה עצימת עיניים, עצימת עיניים שכמות הבדיקות, אחי, אני אומר לך, אני יושב בפיקוד העורף, יש שם דוחות קבועים של כמות הבדיקות, תיתן לי רק לגמור. ומעבר לזה, כל הארגוני החסד החרדיים דואגים לנושא הקורונה, לא רק לציבור החרדי, לציבור הכללי, אבל שוב פעם, בוא נחזור לנושא האשפוז הביתי. בוא נגיוני להחזיר את הישיבות ביום ראשון הקרוב? אני רוצה להגיד לך שזה לא תלוי בהיגיון, זה תלוי באנשי מקצוע, ומי שיושב על זה במשרד הבריאות זה אנשי מקצוע. לא ניצא מזה ראש. ואני יכול להגיד לך עוד יותר, שמתווה הקפסולות שהיה בישיבות, גרם למאות מאות אנשים מבוגרים וזקנים שלא ידבקו חס ושלום, והכל נשמר ברמה של אנשים. שמענו שזה קרס לחלוטין. זה ממש לא קרס, מתוך עשרות אלפים. בוא נחזור אבל לנושא, אליהו. אתה יועץ לצבא. מה המעורבות של הצבא היום, נכון לעכשיו, בעזרה למגזר החרדי בהתמודדות עם המגפה? הצבא עוזר בכל... פיקוד העורף עוזר בכל הנושאים, כולל בנושא של פינוי למלוניות, שמדובר באלפים רבים, לקטוע את שרשרת ההדבקה, כולל באיתורים בשבת, שאני יכול להגיד לך שזק הישראל עוברים מבית לבית על ידי גויים בשבת, ומעדכנים את האנשים שנמצאים תוצאות חיוביות, כדי שבמהלך השבת לא יהיה בעיות. אני יכול להגיד לך שגם היה ישיבה על זה עם מנכ״ל זק הישראל חזי שפקס, כן. עם פיקוד העורף. יש עוד הרבה דברים שהצבא עושה, כולל המתחמים של הבדיקות, כולל עוד הרבה דברים, אבל מעבר לזה, אתה דיברת על הנושא של האשפוז הביתי, שרצית לדעת איך הרב הרבליך התייחס לנושא ורצה לדבר על הנושא, הוא באמת מתייחס לזה בכובד ראש, הוא עושה ישיבות עם הקופות חולים וגם עם משרד הבריאות, כדי שזה יהיה בצורה מבוקרת, לא צריך למלות את מחלקות בתי החולים. בסדר, יכול להיות שאנחנו טועים, אליהו ארנד, היועץ של פיקוד העורף, רק בריאות, ונשמרתם מאוד לנפשתכם. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו נצא שוב פרסומות, ואחרי זה נדבר על ויטמין D. אל תלכו לשום מקום, כדאי לכם לחכות. חזרתם אלינו, אתם בטח שמתם לב שבזמן האחרון אני ממליץ הרבה על ויטמין D, ונמצאת איתנו אפי הרמן מחברת
קצת. קצת. ערב טוב. כי שימון. אורי כל הזמן אומר קטס, את מבינה? חמד קצת. קצת. מה הסיפור של ויטמין D, והאם באמת ההתלהבות של, של חלק מהאנשים ממנו נכונה? טוב, אז אני מודה לך קודם כל שהזמנת אותי. בשמחה. באמת מדובר פה בהצלת נפשות מבחינתנו. לפני יומיים ניתנה הנחיה על ידי משרד הבריאות לתת תוסף של ויטמין D לכלל האוכלוסייה, לא לקבוצות מסוימות, ממש לכולם. המשמעות הייתה שויטמין D בהחלט עוזר במניעה של זיהומים במערכת הנשימה. את זה אנחנו יודעים בוודאות. בוודאות. לא נבדק הקשר, אין לנו הוכחה חד משמעית שהוא מונע קורונה, עוזר להיאבק בה, אבל ברור שבמחלות זיהומיות הוא מסייר. זה ברור. היה מחקר לפני חודשיים, שהוא מה שנקרא אצלנו Game Changer בספרד. במחקר הזה לקחו קבוצה של חולים מאושפזים עם קורונה בבית חולים, וחילקו אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת טופלה בויטמין D בכמויות גדולות, וקבוצה שנייה טופלה בטיפול סטנדרטי לקורונה. מה שמצאו בסופו של דבר היו תוצאות מדהימות. הקבוצה של המטופלים שלקחו ויטמין D, רק 2% מהם נזקקו לטיפול נמרץ. אני חייב להגיד לך שקראתי גם את המחקר הזה, כן. למרות תמיכתי בויטמין D, צריך להגיד לצופים שלנו, כי אנחנו אוהבים להגיד את העובדות, שהמחקר כלל קבוצה מאוד קטנה של נכון אנשים. נכון מאוד, 76 מטופלים. 76 אנשים מכל איץ'. נכון אז מאוד. זה מחקר קטן, הוא באמת נותן כיוון, ויש עוד אינדיקציות בעולם. גם טראמפ קיבל, אגב, ויטמין D כחלק מהטיפול פה. כן, אני לא ידעתי, כן, קיבל? כן, זה דובר, כן. כן. עכשיו, למה משרד הבריאות בעצם, באמת, המתין כל כך הרבה זמן לדבר מובהק, שלא יוצר סיכון, אלא אם כן אתה משתולל ובולע בקבוקים שלמים, למה הם המתינו? אני לא נציגה של משרד הבריאות, ולכן אני לא יכולה לומר כן. למה, אני רק יכולה לומר שכל המחלה חדשה לנו, וכל הזמן מצטברות עוד ועוד עדויות. נעשתה איזושהי סקירה של 7,000 אנשים בישראל, וראו בהם בוודאות שאנשים שהיו, שלקחו ויטמין D והיו ברמות ויטמין D יציבות, בהחלט זה עזר להם. את לוקחת? אני לוקחת. כמה את לוקחת? אני לוקחת כמה שצריך לקחת, בין 800 ל-1,000, אני אסביר לך בשמחה. כמה אני צריך לקחת? בין 800 ל-1,000 יחידות בינלאומיות ליום, כאשר בכל טיפה של ויטמין D יש לנו 200 יחידות בינלאומיות ליום. מי שבעודף משקל צריך לקחת 2,000 יחידות, מי שבעודף משקל גדול מאוד צריך 4,000. עודף משקל אפילו קטן זה כבר 2,000? נכון מאוד. לא, אני קצת, יש לי... אני חושבת שמספיק לך 1,000. יאללה, שימי. יאללה, בוא ניקח. לי כבר תגיד 1,500. אתה לא, אתה גם 1,000. למה? אתה בסדר. אתה בסדר, נחמיא לך. אתה יותר צעיר ממני בהרבה גם. נדמה לי שגם הגיל הוא פקטור. הייתי אתמול בן 46. הגיל הוא פקטור, ההשמנה היא פקטור, בגלל שרקמת השומן גורמת לספיגה של ויטמין D, לבריאות, לתיאבון. אפשר להציע לך גם? בוא נעשה, טעם תפס. לקחתי 400 עד עכשיו, אז אני צריך. אתה מעולה. צריך, אתה בהחלט צריך, בבקשה. דברי דברי למיקרופון רק... רגע, אני רק אקח לעצמי גם. תודה רבה. נכון טעים? נכון, עכשיו נדמה לי שגם אמרו, מכיוון שאני אוהב לקרוא כל מיני דברים אזוטריים, שעדיף לקחת את זה אחרי ארוחה עם משהו שומני, שמן זית, זה נכון, לא נכון? וויטמין מסיס שומן, לא חייבים לקחת אותו לפני ארוחה, אחרי ארוחה, פשוט חייבים לקחת אותו. זה חייבים. זה מה שמאוד מאוד חשוב, חייבים. זה סיפור מציל חיים. כל העדויות שהצטברו לאחרונה, כולל עדויות שאנחנו יודעים לפני הקורונה... את אומרת את זה גם על ויטמין C ואבץ? לא. לא. ויטמין D, זה הסיפור. זה הסיפור. חשוב מאוד לקחת, שוב, המלצה של משרד הבריאות, ובטיפות, מאוד מאוד חשוב לקחת ויטמין D. ולא בכדורים, כי זה נספג יותר טוב. לא בכדורים. הכמוסות האלה שלא יכולה לנוסל. עדיף לקחת בטיפות. הטיפות נספגות יותר טוב, הן טיפות מסיסות שומן. לא מספיק. אנחנו רואים שבישראל משהו כמו 25% מהאוכלוסייה יש לה מספיק ויטמין D. וישראל היא ארץ שטופת שמש, ככה שיש סיבה לזה שהשמש לא מספיקה לנו. צריך להגיד אפילו, אני פשוט קוטע אותך כי תכף אנחנו צריכים לעבור, שויטמין D עוזר גם למניעת מחלות אחרות קשות. נכון מאוד. סכרת, יתר לחץ דם, השמנה, יש הרבה מאוד יתרון לקחת ויטמין D. הוא גם מגן ועוזר למערכת החיסון. יש לו אינסוף יתרונות. זה באמת אחד הויטמינים היותר טובים שיש לנו. ריקלין, נראה שאתה הפכת להיות דידיסט. קוראים לי שמעון מאיר ריקלין. אפרת מלר, חברת? אפי ארמן, חברת קצת. חברת קצת. תודה לך, שמעון. אורי זקי. אורי זקי, אתה רואה, לא ביביסט, לא קשקושים. אורי זקי, בן אדם, תודה רבה גם לך. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אני מחר אהיה בחופש, אבל ביום חמישי אני אהיה פה שוב. תהיו חזקים, תיקחו ויטמין D, תשמרו על עצמכם מסכות. ערב טוב.